אחי, שיר גמור. זהו, שלא, אני לא אוהב את האוק. אתם אוהבים את האוק? איזה אוק? אין אוק. מה? יש אוק. הוא גרוע. זה האוק שאתה הצעת. נכון, אני רוצה לשנות אותו. למה? לא יודע. זה הקטע שבאת להקליט. כי הוא גרוע. היא כבר כתבת לה את זה? זה למה אמרתי לך? הוא כתב לך כזה מה את עושה וזה? כבר? מה? סליחה, וואי, איזה... אוקיי. אני מהיר רצח, הלאה, אני הגעתי לאלת. שלום. מה אתה רוצה לשנות? אני רוצה לשנות את העובדה שאין לי קולה בפה. ולמה אתה רוצה לשנות את זה? אני חושב שהאוק לא טוב, אני אמצאת... אם אני אמצאתי את האוק, עוד יותר סיבה למה לשנות את האוק, לא? גל, תפסיק לצלם אותי. אני בבלוג, תסביר לו את זה ברגוע. יש לי מלא רעיונות טובים לאוק, כתבתי הכל בנוטס, אני כבר איתך. כן, בבקשה, תראה לי את הנוט. הוא הולך לעשות משהו מתחק. איך ידעתי שזה מה שדור יקיר? אחי, זה כבר... אחי, אוקיי, תקשיב לי, תקשיב לי. רגע, לפני שאתה מתחיל, תראה את הנוט, תראה את הנוט. תראה את הנוט. אבל זה זול מדי, זה כזה. לא, זה לא. יש גבול בין זול מסריח ומזלזל באינטליגנציה לבין זול טוב. זה לא דברים שאתה צריך לשים בבלוג. זה מחולק. מה להביא לך קודם, את המתוחכם במרכאות או את המילה אחת? לא אכפת לי, אני לא אוהב אף אחד מהם. זה מה שאתה, קום, קום, איזה פה אדום אבל נותן, יס, יס, אף אחד לא אכפת מה המילה. אחי, זה בדיוק אותו דבר אבל. או ככה, שים עוד פעם, 3-4 ו... קליק בייט. קליק בייט. אתה תקבל מכות. כל החצי הראשון היה בול! מה שעשינו, רק שעשית את זה, זה ההבדל! לא, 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 זה לא. ואתה לא אמור לעשות. זה לא, זה לא. זה לא. מישהי אמורה לעשות. אוקיי, היא פה, בבקשה, סליחה. קח את המסכה. וואי, זאת שלי. שים, לא יודע. היא שלי, היא שלי. שים את המסכה, אחי. אוקיי, וצא מפה. צא לטיול. את המילים שרקמת על הקומנט. עם האצבע. היי ליאם, מה קורה? זה לא היה. יאללה, בואי. פילטר, אשטג, קומנט, קליק בייט. זה לא קצר, אבל בסדר. זה לא היה קצר, לא חשבתי על זה אפילו. קומנט, קליק בייט. קליק בייט לא היה בקצב, אבל יש לי 1,000 טייקים שלו. ברור שזה לא יהיה בקצב, אני קיצרתי את הקצב. לוין, אנחנו אומרים את הקליק בייט? היא תהיה שוחה ברקע כזה עם הקליק בייט? כנראה. אוקיי, סבבה. יש לך קול יפה, דורל. זה לא הקול שלי. נכון, האמת שזה... את לא פה, ליאם. הנה, יאללה ביי. ליאם, ליאם. מסתכל בתחת, שאסור לקלל במצלמה. מותר, זה ולוג כאילולים. שלום חברים, אנחנו בוולוג כאילולים. יהיה מסתכל בתחת, אני אגוד שלי אמא שלך רמרה בקארס. רגע, גל, אני עסוקה עכשיו. סליחה. בואי. מה, איך נחיה בלי השטויות האלה? אי אפשר. פיפי יש. רוצה פיפי? כן. קודם פיפי לפני הכל? רגע, בוא נגיד שלום. אז תגידי שלום, תנסי. למה, אין פה פיפי? לא. אתם עושים לי משהו? לא, מה יש? גל, תיזהר ממני. יש לך. יש משהו שאנחנו לא עושים לך כאן. שלום, נכון. יום, ליאם. חמודים שלי. מה זה הפאקר הבבה הזאת? שלום. לא, תפק. יואו, זה יפה לך רצח. תודה רבה. זה מטורף. וואלה, בואי החוצה, בואי סיגריה או משהו. כן, קטן. רוצה פיפי. יום, בואי ניקח אותך לשירותים. לא. אתה רוצה שירותים? ימינה. ימינה, פה, ליאם, כנסי. קח את זה. כנסי. פה שמאלה ושמאלה. זה אמא שלו מציירת. אמא שלו קוראים גדי? למה הכל זה? או שאבא שלו, לא יודע. לצלם אותך גם השתינה כאילו? טוב, שימי אוזניות. איזה יופי. תודה, הוא אמר לי. יאללה, זרי. יאללה, אני מוריד לך את המיקרופון קצת. זה גובר, זה בסדר מבחינתך? אני לא יודע אם זה יגיע. טוב, בסדר, טייב, בסוד. לא לבלבל אותי מתוקה, לא. אף אחד לא מבלבל אותך נשמה. סטורי, פוסטים, גיפים, קליק בייט. בום, זה כן, זה הכעס הקטן הזה שם, אהבת. כי אתם מעצבנים אותי. נכון, כמו שמעתי. סבבה אחי. אותו דבר מבחינת הכיתה. אתה כאילו בווידאו? יש משחק. אפשר לדעת איתך, אתה מבין? איזה בעיה. אף אחד לא מנהל אותו. בסדר, אני אוהב. טוב. יש לך אש? לא. למה אתה משקר? תודה אחי. זה הקטע, זה כזה אחי. אף אחד לא מנהל. לא נדלק. תדליק אותה. זה כזה, כולם נדלק. חצי מדלק, חצי נדלק. קופץ הבריכה? כן. יאללה, קפוץ. לא. זה לא הבית שלי, מותר לקפוץ? עם הסיגריה אבל? יחבל לך, חבל. אתה צריך להתחיל להתרגל לזה, אחי. אחי, מצלמה זה דומם, אין לך מה לשנוא את זה. אתה ספישיסיס? וואי. אתה פעשים, אתה הולך לעשות איתי דברים, אתה צריך להתחיל להתרגל, אחי. אתה שונא דוממים, יא גזען. ממש להתרגל, אחי. וואי, איזה גזען אתה, אחי. שונא דוממים. איזה גזען, אחי. יש עוד דברים שאתה עושה, שונא כפכפים? מה אתה עוד שונא? שונא מציתים? כן. תגיד לו! אני שונא אותך! תגיד לו! גזען מניאק! תן לי, תשים אותו. שונא אותך! לא, אני לא. לא, אחי, אני הכי גזען, זה בסדר. טוב, מה בעצם הוא עושה אצלך, אחי? אני לא... אתה איתי, נכון? הוא בא ו... שומע? היי, מצלמה, מה קורה? אני לא סגור על ה...
מי לא סגור על מה? העיקר אני לא אוהב מצלמות. בן זונה. טוב חברים, זה דור. היי. טוב חברים, זה יוחאי. היי. קיצר, אנחנו הולכים להוציא מפה שיט, ושיהיה לנו המון המון בהצלחה. דור, איך החוויה עד עכשיו? על הפנים, לא נהנה. לא נהנה? לא נהנה. לא נהנה. טוב. לא, כן. איזה טוב תעשיתי. מי לא הדליק מזגן? This guy. הוא הדלק את המזגן, אחי. הדלק את המזגן. ולא הכי חם. לא, לא הכי חם. בואו אני אסביר לכם מה אנחנו עושים. כמו שאתם רואים, אני כבר עם בגדים אחרים. אנחנו ביום חדש, יום יפה, יום גשום, כבר סוף עונה. ואנחנו ממשיכים לעבוד על הביט. הולך להיות טיל, הולך להיות נפץ, הולך להיות כיף, הולך להיות מוי כיף. כיף אולי לא יהיה. כיף לא יהיה. יאללה ביי אחי. טפש. כן אחי. אתה יכול להסביר לי למה הגעת רק עכשיו? מה השעה בעצם? השעה 4:10 אחי. וואי, קבענו בפאקינג 2. לא באמת אחי. ואתה רוצה להוציא להיט. תשמע, קבענו ב-3. ככה מוציאים להיט? אחי, קבענו ב-3 ו... קבענו ב-3, אתה כזה 2. אני כזה, אוקיי, כי אתה עם הסכין עליי, כאילו מאחורי המצלמה גם עכשיו, מה אתה חושב שהם לא רואים? אתה חושב שהם לא... איך זה? איך? איפה הסכין? דור. דור, אנחנו מתחילים להקליט, אתה מתרגש? אחי, תלך מפה בבקשה. טפש, אנחנו מתחילים להקליט, אתה מתרגש? טפש. כן, אחי. אני מתרגש מזה שאתה פה. אנחנו אומרים אצלנו, בדקש. אוקיי, כן, כן. יום טוב. كيف الحال شوفر تعبان نازل لي هون 1000 مودات بالتليفون واكل لو نخون مصيبه كبديم كילו كולם باوتو مخون مين يرى لك شاني مين يرى لك شاني نخشوا لنا اني يلح نخشوا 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 اني خلبيت ايال اني خلبيت تاباش باش تعمد ما اخر تاباش تعمد لو بابا زمان تاباش اني بالك اخذت اختك باي اخي اكران ايما مسخه اخي ايش لي بوزوت شاني خاب اسوي بخصوص رجا يلا كنس هنا صفرين خا ترى هيا بن زونا ما كوري כל טוב, יא זין. כאילו זה גל או זה גל? אני לא מבין איך ולוג עובד, אתה מבין? תביא, אני אחזיק. סבבה. בעצם זה גל. ואנחנו נוסעים על הלאים יודע, אחי. רגע. אפשר בלי כל ה... קליק בייט! לא נרדם! סופר את ה-A, B, C, B, D כל סרטון שלי בא עם פאקינג ADHD כי די כבר לטפל בי עם NLP מי נראה לך שאני? מי נראה לך שאני? כל היום בלופ חושב על קוקו